בוקר טוב, שלום לכולם. אני שמחה לארח את דוקטור מיכל פרלה, חברה יקרה וקולגה. שמי יעל אלפמן כהן, אני עוסקת שנים רבות בתחום הביומימיקרי והביוסופיה, חוקרת ולומדת את חוכמת הטבע. בטבע יש הרבה מאוד חוכמה, ודרך חוכמת הטבע גם מיכל ואני נפגשנו בקורס ביומימיקרי שהיה לפני הרבה מאוד שנים, שחיבר בינינו דרך אהבת הטבע, אהבת החוכמה של הטבע, ואהבת הסביבה. מיכל באותה תקופה עבדה בחברת חשמל, בתפקיד של איכות הסביבה, ומאז דרכנו הצטלבו, גם בעולמות החומר, גם בעולמות הרוח, ואני שמחה לארח היום את מיכל, שהיא מהנדסת ובעלת דוקטורט בהנדסת סביבה, עם ניסיון של מעל 30 שנה בעולם המחקר וההנדסה. היא מלווה כבר 15 שנה אנשים באופן אישי ובקבוצות, בתהליכים של העצמה אישית. הליווי שלה מאפשר והיא עושה זאת באמצעות חיבור בין היומיומי לרוחני. היא פיתחה את גישת הנדסת הרוח, היא מביאה למרחב של המפגשים רגישות רוחנית וחיבור עמוק למימד שמעבר. יש לה מגוון כלים, גישות ושיטות אשר מאפשרים לאדם אותנטיות עם עצמו, והנגשת מידע מפרספקטיבות שאינו מודע להן. מיכל היא בעצם מנחה מוסמכת לתהליכי קונסטלציה, והנחתה עד היום עשרות קונסטלציות מאז שהוסמכה. אז הבוקר נפגשנו לשוחח עם מיכל על קונסטלציה משפחתית ומערכתית כדרך לריפוי והתפתחות. ומיכל, אני מזמינה אותך להשאיר אותנו במידע ומניסיונך. ואני אשמח להתחיל בשאלה מאוד מאוד מסקרנת. מיכל, אני מכירה אותך הרבה שנים, ובעצם את למדת והתמחית בהרבה מאוד גישות. אבל את הקונסטלציה המשפחתית בעצם זו אחת הגישות שתפסה אותך הכי הרבה, ורציתי לשאול מה משך אותך דווקא לקונסטלציה המשפחתית, כמי שבאמת נחשפה להמון גישות. למה דווקא קונסטלציה? למה שם דווקא מצאת את הלב שלך והבית שלך? אז בוקר טוב, תודה יעל על ההזמנה, תודה ליעל מילו ולמיזם 555. אני ממש נרגשת ומלאת תשוקה לדבר על קונסטלציה משפחתית, כי באמת אני רוצה שכמה שיותר אנשים יחשפו אליה. זו גישה שהיא מאוד ארצית, היא מדברת אל כולם, אנשים שבאים גם בלי רקע והתנסות מראש. ברט הלינגר אמר שבכל הזדמנות כשהוא בא לעשות תהליכים של קונסטלציה, ברט הלינגר הוא המפתח של השיטה הזאת בשנות ה-80, אז הוא אמר שלפני שישאלו אותו שאלות על קונסטלציה, הוא רוצה קודם כל שאנשים יתנסו. ובאמת כמה שאני לא אדבר עליה, על השיטה, אני מזמינה את כולכם למצוא הזדמנות ופשוט להתנסות לפחות בתהליך אחד. קונסטלציה משפחתית זה תהליך שבו באמצעות מייצגים וייצוגים לאלמנטים שונים, אנחנו בעצם יכולים לבחון ולראות במו עינינו דינמיקות נסתרות שקורות. בהקשר המשפחתי, למרות שגם יש קונסטלציה שהיא מערכתית בהקבלה, שהיא בעצם מדברת על סוגיות, לאו דווקא על היבטים משפחתיים. אבל אני אתמקד כרגע במשפחה. בעצם התהליך נשען על נקודת המוצא, שיש לנו איזשהו מצפון משותף במשפחה. ויש לנו 3 סדרי אהבה, שעליהם מושתתת כל מערכת היחסים במשפחה, ואם ההיבטים האלה לא מגיעים לאיזשהו איזון, אז יש לנו הפרות בכל מיני היבטים שקשורים לאנשים שונים. 3 ההיבטים האלה הם שייכות, כל אדם שייך למשפחה, גם הטובים, גם הרעים, גם אלה שנפטרו, כולם. הפן של סדר, זאת אומרת, מי שבא קודם הוא הראשון. אז למשל, ילד שנולד שני ולפניו הייתה הפלה, אם קוראים לו הבכור, הוא לא במקומו הנכון. והאלמנט השלישי
הוא ההיררכיה. סבים, סבתות, הורים וילדים. זה הטבע של משפחה שמתנהלת. ואם ילד לוקח תפקיד של הורה בתוך המשפחה, משהו מופר באיזון. הריפוי קורה כשהתהליך בעצם מקבל תוך כדי הקונסטלציה איזונים בתוך המערכת. ממש מעניין ומסקרן. המילה קונסטלציה יש לה קונוטציה של איזושהי מילה הנדסית. את יכולה קצת להרחיב על הקשר, מה זאת המילה הזאת קונסטלציה, האם באמת יש קשר לעולם ההנדסי, לחשיבה הנדסית מאחורי זה? אז בהחלט כן, וזה גם עוד סיבה למה כל כך אני מתלהבת לגישה הזאת, כי יש הרבה מובנות הנדסית בתוך הקונסטלציה, וגם אנחנו יכולים לקחת את זה למימד הרחב יותר של קונסטלציות, של כוכבים, של גרמי שמיים, ולקחת את ההשראה, אפרופו הטבע, שכוכבים וגרמי שמיים אחרים משפיעים אחד על השני מרחוק, וכל תזוזה משפיעה על כל השדה. מה זה השדה? השדה זה המרחב שבו מתרחשת הקונסטלציה המשפחתית. קוראים לזה שדה התופעות, לפעמים שדה הידע, ולפעמים רק השדה. זה בעצם מרחב לא מוחשי, לא נראה, והוא בעצם מטאפיזי. אך מה שקורה בתהליך הקונסטלציה, זה שאנחנו בעזרת המייצגים מקבלים הדמיה במרחב פיזי כזה או אחר של מה שמתרחש בשדה, בשדה התופעות. פנימה ונבין מה זה מייצגים ועוד מושגים שהזכרת כאן בהקשר של הגישה, אני רוצה רגע שנשאר רגע במטה, והזכרת באמת דמיון לטבע, שזה גם נושא שמחבר את שני העולמות שלנו. אז אמרת שיש איזשהו קשר ברעיון של שדה, של מערכת, שפרט משפיע על פרט. איזה עוד קשר את רואה בעצם לטבע? לעקרונות הטבע? אנחנו יודעים, ערים לזה, לפחות את ואני, שיש הרבה התרחשות מתחת לפני האדמה של הטבע. אם זה תקשורת בין פטריות או בין שורשים של עצים ועוד ועוד. אז בדומה לזה, גם בקונסטלציה משפחתית, אנחנו בעצם נשענים על הלא מודע, על הדברים שמתרחשים כדינמיקות נסתרות בין אנשים במשפחה, שכולל גם את האנשים שכבר לא בחיים בזמן הקונסטלציה, ודורי דורות אחורה. ובעזרת התהליך, בעצם ההיבטים הנסתרים האלה, הדינמיקות הנסתרות האלה, צצות על פני השטח. איך? תכף נגלה כשנדבר על איך התהליך מתבצע. אז זה באמת ממש תפיסה טבעית, שכמו שבטבע כל פרט הוא גם חלק וגם שלם, הוא גם חלק ממערכת, ויש מערכת של קשרים שלא תמיד נראית בתוך האקוסיסטמה, חלק מחוץ לשדה הראייה שלנו. אז בעצם, כמו שאני מבינה, בגישה הזאת אנחנו עובדים על המערכת הזאת, חושפים אולי קשרים או השפעות בשדה שלא נראות. ואולי באמת בוא נצלול קצת ונבין מה זה ייצוגים, מה אבני היסוד של הגישה הזאת, מה את עובדת בעצם בתור מנחה של קונסטלציה. כן, אני רק אגיד עוד מילה, משפט. אנחנו בעצם גם חלק מהטבע. וכמה שאנחנו יותר נחזור להבין עם עצמנו ולהיות חלק מהטבע, ולהכיל את כל הטבע בתוכנו, אני חושבת שזה יוביל להרבה הרבה שיפור ובריאות של האנושות כולה. מאוד מסכימה. אני חושבת שבכולנו יש מרכיב פראי וטבעי שקמע לחזור ולקבל ביטוי, ובאמת יכול להיות שדרך תהליכים כאלה גם אנחנו נותנים לו איזשהו הדהוד לאותו מרכיב טבעי שיש בתוכנו. מסכימה איתך ב100%. אז בוא נצלול רגע מה קורה בתהליך כזה. יש מנחה, ויש האדם שמבקש שנעשה קונסטלציה על הנושא שלו. שוב, זה יכול להיות נושא של היבט משפחתי, זה יכול להיות נושא שקשור לאיזשהו
פן פיזי או פיזיולוגי שהוא רוצה להתבונן בו, וזה יכול להיות גם היבט של איזושהי מערכת, מערכת כלכלית, עסקית, כל דבר זה יכול להתבטא. אז מה שבעצם קורה בתהליך הזה, זה שיש איזשהו רעיון מאוד קצר, וגם מאוד חשוב שלא יהיה מועמס ביותר מדי מידע, וזה תפקידו של המנחה, להקשיב ולכוון את המבקש קונסטלציה, לספר את הסיפור שלו, אבל לעצור אותו ברגע שזה כבר מספיק. ואז המנחה יודע לזהות את הפריטים הנדרשים, כשהכלל הוא המינימום פריטים נכנסים בתחילת הקונסטלציה אל השדה. מה זה השדה? זה המרחב שבו אנחנו מבצעים את הקונסטלציה. אז זה יכול להיות מרחב פיזי, זה יכול להיות מרחב זומי, זה יכול להיות עבודה פרטנית של אחד על אחד. יש הרבה שיטות לעשות קונסטלציה, ולפעמים משתמשים במייצגים שתכף אני ארחיב עליהם, כאנשים, או כחפצים או בובות. הרבה פעמים מקובל להשתמש בפיסות בד צבעוניות ולייצג אלמנטים שונים בתוך הקונסטלציה. אז באמת ההישענות בתהליך זה על מייצגים, שבעצם הגדרתם נכנסים לייצג את אותו אלמנט, אבל בואו ניקח את זה שיהיה קל יותר אל פן משפחתי. אז יש מייצגים שונים שמייצגים אנשים שונים בתוך המשפחה. איך זה קורה? המנחה בעצם מגדיר את המייצגים, המבקש את הקונסטלציה בוחר את המייצגים מתוך הקהל. אדם שפונים אליו לייצוג יכול להגיד שהוא מסרב ולא מתאים לו. זה באמת צריכה להיות בחירה עם איזושהי אחריות פנימית. התכווננות, כן. והתכווננות מצד אחד, וגם הבנה אם זה לא מתאים. ויש סיבות שונות למה בן אדם מרגיש שלא מתאים לו לייצג. וזה לגמרי לגיטימי וחשוב גם שיהיה. אבל והיה ואדם מחליט שהוא מסכים לייצג, ואומר ומביע את המוכנות שלו בקול רם, מעצם ההצהרה שהוא מוכן, הוא כבר מתחבר אל אותו ייצוג שהוא מייצג. ואז בצורה אינטואיטיבית, בעצם הוא מקרין אל המרחב הפיזי, וזה גם, שהוא אמרתי, יכול להיות גם וירטואלי, אבל... ורואים מתוך מה שהוא מביא, אלמנטים של התנהלויות. למשל, הוא יכול להפנות את מבטו, לא אל המרכז, אלא אל החוץ. הוא קובע עם עצמו את המרחק שהוא נמצא ביחס לשאר המייצגים. כל האלמנטים האלה, תפקידו של המנחה לקרוא ולפרש איך זה מקרין על שלושת האלמנטים של סדרי האהבה, על השייכות, על הסדר ועל ההיררכיה. ותוך כדי התהליך המנחה מכוון מאוד בעדינות את ההתרחשות שקורית בתוך התהליך לשינויים שמביאים לאיזושהי השתחררות של מתחים בתוך הקונסטלציה, מתחים של המייצגים עצמם שבעצם משקפים את המתח של הייצוג עצמו, את מה שהם מביאים. ובתוך כך, בהובלה לאורך התהליך, בעצם אנחנו מגיעים ממצב של חוסר שיווי משקל, חוסר שייכות, חוסר סדר במערכת וחוסר היררכיה, חזרה אל המקום המאוזן, ובכך נחווה הריפוי. עוד דבר חשוב להדגיש, זה שכל מי שנוכח מהמנחה דרך המבקש קונסטלציה, כל המשתתפים, אלה שמייצגים, אלה שמסרבים לייצג, ואלה שנמצאים כצופים, כולם מרוויחים משהו מתוך התהליך. כל אחד במובן האינדיבידואלי שלו. אני הייתי עדה וזכיתי להשתתף בכמה קונסטלציות שהנחית, ואני יכולה להגיד שבאמת גם בתור צופה וגם בתור מייצגת, גם אני נתרמתי וחוויתי והבנתי
אז בהחלט נכון. אני רק רציתי אולי שיהיה ברור לאנשים שלא השתתפו בקונסטלציה, מה עושה בעצם המייצג. המייצג הוא למעשה מדבר, נכון? אולי זה לא היה ברור, אבל הוא בעצם מדבר, עונה לשאלות. בוא ניתן רגע בצורה יותר ברורה מה בעצם עושה מייצג. אוקיי, נרחיב על זה קצת. הוא גם מדבר, הוא גם לפעמים מביע רגש, הוא יכול לפרוץ בבכי, הוא יכול לפרוץ בצחוק, הוא יכול להתכווץ, הוא יכול לזוז אחורה מבחינה פיזית. ההיבטים בקונסטלציה הם לא רק בשיחה, הם גם היבטים חווייתיים, ובכך גם זה עוד תועלת או סיבה שאני אוהבת את הכלי הזה. זה לא רק היבט של שיח, זה פחות ניתוח של הדברים, זה יותר הכרה במה שקורה, וחווייתי בדינמיקה שקורית בתוך התהליך. אבל כן, כמובן יש גם שיח, יש שיקוף של מה שהבן אדם חווה באותו רגע בשם הייצוג שהוא עובד, וזה המנחה יודע לשאול את השאלות ולכוון, שוב, לעודד, להוציא מתוכך את ההיבטים האינטואיטיביים שקורים, ולפעמים אנשים לא תמיד יודעים מעצמם להוציא אותם. לכן גם לא נדרש ניסיון. ידע, כן, לא ידע, לא ניסיון, אלא אפשר להביא את לבוא עצמך. ככה בלי ניסיון, והתהליך מובל באמצעות המנחה, ואפשר לסמוך על התהליך ועל הנשמה שיודעת מה היא עושה. אז בעצם זה נכון להגיד שהנחת היסוד היא שבתהליך אנחנו מחזירים מערכת שיצאה מאיזון לאיזון, על ידי פריקה של מתחים, על ידי חשיפה של כוחות אולי לא נראים. המטרה היא להחזיר את המערכת לאיזשהו איזון? בהחלט, שזה שוב לוקח אותנו לקרבה לטבע. נכון. כן. ומושג שברט הלינגר באמת דיבר עליו, קורא לו המצפון המשפחתי, שזה גם יכול להיות המצפון המערכתי, וכל עוד יש לנו במשפחה, בתא משפחתי, רב שושלתי, איזשהו גורם שהורחק מהמשפחה, או אין הכרה בו, אז אין איזון, אז המצפון המשפחתי לא מתקיים, וגם אין וקום. זאת אומרת, כשיש איזשהו אלמנט שלא מקבל הכרה, שלא מקבל את המקום הראוי לו בתוך המצפון המשפחתי, יהיה גורם אחר במשפחה שיסחוב עליו את אותו דבר, את אותה אנרגיה, את אותו חוסר שקיים במערכת כולה, אם ברגשי אשמה, בכעסים, וזה חלק מההחזרה לאיזון. איך עושים את זה? בעזרת הצהרות, ריטואלים שקורים בתוך המערכת, כמו למשל, ייצוג יגיד אל האחר, אני רואה אותך, אני מכיר בך, יש לך מקום בלב שלי, אני מחזיר אליך את האחריותך, את מה שאני נושא עבורך עד עכשיו, ולא עוד, ועוד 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 אלמנטים, שתוך כדי מה שמתרחש בשדה התופעות, המנחה יודע לכוון איך לשחרר ולהביא לאיזון הזה. מעניין ממש. רציתי לשאול אם את יכולה לשתף אותנו באיזו דוגמה לקונסטלציה שהייתה באמת מרגשת, את יכולה קצת לספר לנו מאחורי הקלעים, איך זה היה, מה היה שם מרגש? לתת לנו דוגמה. אז כמובן שיש לי אינסוף דוגמאות, אבל ברור. קצת תכינותי מראש, אם להיות כנה, וזה מכמה סיבות. אז את הקונסטלציה שאני אציג ואשתף את החוויות שלי, היא קונסטלציה שקרתה לי אישית, כשמי שהנחתה אותי זה חברה מהקורס שבה היינו בהסמכה, זה חלק מתהליך ההסמכה שהיינו להפוך להיות מנחות מוסמכות. זה הזמן לציין גם שהמורה שלי שמה סקינו מטילדה שטרנברג יהלום, היא אישה מדהימה מגרמניה, פסיכותרפיסטית בעלת שנים רבות של ניסיון והוראה, כיום היא נשואה לארווין יהלום, חיה איתו בארצות הברית, אבל זה סיפור מרגש אחר, לא לעכשיו.
למדנו במשך 2 קונסטלציה משפחתית, זה היה אמור להיות כ1.5 שנה, הקורונה ככה האריכה לנו, וגם מללמוד במרחבים פיזיים בתל אביב, פיתחנו ועברנו לזום, ולכן זה קצת התארך. ככה גם פיתחנו את הפרקטיקה להיות מנחים גם כן במרחב וירטואלי של הזום. אז זה דבר אחד שאני רוצה להדגיש. הדבר השני שאני רוצה להדגיש, שמאוד מאוד חשוב למי שהולך לעבור קונסטלציה, לדעת היטב אל מי הוא הולך, לבחור מנחה שהוא מוסמך ושעבר הסמכה ראויה, כי למנחה יש משמעות ותפקיד מאוד חשוב באיך מתנהלת קונסטלציה. אז אני עכשיו אתן את הפרטים. הנושא שבחרתי לעבוד עליו באותה קונסטלציה, היה תחושת תסכול מאוד גדולה שלי, שהיו המון דברים בחיים שרציתי לעשות בו זמנית. עבדתי במשרה מלאה, הייתי עם מטלות של הבית, של השגרה, של עצמי, וגם הייתה לי קליניקה כבר של ליווי אנשים, והמון למידה שרציתי להוסיף על עצמי. וכל הזמן לא ידעתי מה לעשות קודם, כשאלמנט הזמן היה הדבר שהכי ישב ורבץ לי. איפה אני מספיקה את הכל? בטח ובטח כשאני בן אדם שיודע ששעות שינה חשובות בכלל לאדם, אבל בטח ובטח לעצמי. אז התחלנו את הקונסטלציה, זאת הייתה קונסטלציה 1-על-1, החברה הנחתה אותי, אני בחרתי ייצוגים בהנחייתה לתוך המרחב שעבדנו בו, זה בעצם מתקיים על איזשהו שולחן, והייצוגים שהיו בתחילה, היה שם תחושה של כאוס נוראי. אחד עלה על השני, הזמן היה מנותק מהכל, אני הייתי באיזה פינה רחוקה של המרחב, והכל התנהל בצורה שהיה מתח מאוד גדול, ובעיקר כאוס. הדרך בעבודה אישית היא לשים אצבע על כל ייצוג ולהיות איתו, לקבל ממנו את התחושות, את ההיבטים, ולדבר אותם אל החלל, אל המנחה. וככה המנחה יכולה להנחות הלאה והלאה את התהליך. בתוך התהליך הזה לאט לאט נהיה סדר, והסדר הביא לשקט. ומה שקרה בסוף זה שאני עמדתי באמצע, ומסביבי היו גם המטלות, גם העבודת, המשרה המלאה שלי, וגם כמה וכמה ייצוגים לאלמנטים של הדברים החשובים בחיי, שכל כך רציתי לממש אותם, וכל הזמן הרגשתי שאין לי מקום ואין לי בעיקר זמן. והדבר הכי משמעותי שקרה, שהזמן, הייצוג של הזמן, מצא את דרכו אל מחוץ למרחב הקונסטלציה, שזה אומר שהוא הפך מלהיות הגורם המשפיע ויוצר הכאוס הגדול ביותר, לגורם שהוא כבר לא משנה כלום. נהוג בקונסטלציות, אחרי שמסיימים אותם, להניח להם שבועיים, בלי לחשוב עליהם, בלי לדבר עליהם, מתוך התפיסה שזה בעצם איזושהי קפסולה אנרגטית, שממשיכה לפעול בשדה התופעות, שהוא בעצם מטאפיזי, ייצוב מערכת היחסים החדשה שנבנתה בתוך הקונסטלציה. ואחר כך לאט לאט הדברים מחלחלים אל המימד הפיזי. אז עזבתי את זה, ואחרי איזה חודש, פתאום צפה בי תחושה, out of the blue מאיזו אישה שפגשה אותי בסופר, ואחר כך אחרי איזה זמן ארוך מספיק, שאני לא הבנתי שהוא ארוך, פוגשתי אותי ליד איזה חנות אחרת, והיא אומרת לי, מה את עוד פה? ואז הבנתי איך הקונסטלציה הזאת נתנה לי את היכולת להיות במה שאני צריכה לעשות, או רוצה לעשות ברגע נתון, בלי להתחשב בזמן, בלי להיות בלחץ. וזה בעצם הנוכחות ברגע הזה. וכיום זה כלי שעדיין 6 שנים אחרי,
ממש משרת אותי בחוויה, ואני מספיקה המון בחיים עם כל המשימות שיש לי וכל הרצונות והשאיפות בחיים. תודה. תודה על השאלה. מרתק, ממש. ממש. אז היום כשאת נגיד מרגישה שוב מתגנבת לך התחושה הזאת שהזמן דוחק בך, את נזכרת באותו ייצוג, את עושה לעצמך, את מזכירה לעצמך מה היה שם, איך את ממשיכה לחיות עם הכלי הזה? קודם כל זה שינה לי את המובנות של ההתנהלות שלי, באופן אינטואיטיבי. אני מכניסה ליומן שלי את כל מה שאני רוצה, ואני גם יודעת שלפעמים צריך יהיה להזיז משהו, או לבטל משהו, אבל הזמן הוא מצד אחד ארצי, כי דקה אחרי דקה עוברת, אבל אני מתנהלת מעבר לזמן, מעל הזמן, לא בזמן ארצי. ואז כשאני מתמסרת למה שאני רוצה לעשות, הוא מקבל את הזמן הראוי לו. ובאמת קורה, אבל מאוד נדיר היום כבר, שיש לי פתאום איזה תחושת לחץ, אז אני עוצרת לרגע, ואומרת, אוקיי, יש לי מספיק זמן לעשות את מה שאני צריכה, עד לדבר הבא שאני רוצה. וזה קורה. בעצם שינה את מערכת היחסים שלך עם הזמן, באיזשהו מקום. נכון. מהמם. והוריד ממני מעניין. המון לחצים, שזה מהחיים, כי שאתה כל כן. הזמן, ואין לי זמן, אין לי זמן, מתי אני אספיק את זה, מתי אני אספיק את זה. זה מקצר את הזמן להספיק. מיכל, רציתי לשאול אם יש מקרים או נושאים שהקונסטלציה יותר מתאימה להם, יותר חזקה בהם, יותר פועלת בהם, לעומת נושאים אחרים. אז יש לי ניסיון רב שנים, גם בלהנחות וגם בלהשתתף בקונסטלציות. התשובה הבסיסית אומרת, זה טוב לכל נושא, לכל סוגיה, לכל דבר, לכל היבט, לכל מערכת יחסים. יחד עם זאת, יש היבטים שבהם מתבקש מתוך שלל שיטות שאני עובדת איתן, דווקא לבחור בשיטה הזאת ולהשתמש בה. ובעיקר זה קשור להיבטים של מערכות יחסים. עם מערכות יחסים בתוך משפחה, עם מערכות יחסים עסקיות, ועם מערכות יחסים בין אלמנטים שונים שקשורים לאותו גורם. ומה שהבנתי מדברייך, אפשר לעשות את זה או בקבוצה, שכל משתתף מייצג איזשהו חלק, או כשעושים את זה לבד, כשבעצם הייצוגים זה אולי פיסות בת, שאיתם בעצם עובדים, ואז העבודה יותר אישית, נכון? כן, זאת אומרת, אפשר שמנחה ינחה אדם ב-one on one, ואז השימוש הוא באלמנטים, או בובות, או פיסות בד, וזה יכול להתקיים במרחב פיזי, או במרחב וירטואלי, או להתכנס לשם עשיית קונסטלציה על ידי נציגים שונים, במרחב פיזי או וירטואלי, ואז בעצם המייצגים הם אנשים. אני יכולה לשתף שברמה האישית שלי כבר קרה לי לפחות 2 מקרים, שיזמתי על נושאים משמעותיים בחיי, קריאה לאנשים להצטרף אליי לקונסטלציה, וביקשתי ממישהו אחר שינחה, וזה תרם לי המון המון פרספקטיבות שלא הייתי ערה עליהן קודם, וגם נהיה משהו מאוזן, נהיה ריפוי, נהיה איזושהי התפתחות בגישה שלי לאותו נושא שדובר. יודעת וזכיתי להשתתף בתהליך הזה, אז אני באמת מוקירה. שאלה אולי אחת לפני האחרונה, כשאת מנחה את הקונסטלציה בזמן אמת, את מרגישה כמנחה גם משהו, או שאת צריכה לנתק את עצמך מכל מה שקורה? אני בקשב אדיר ברמה 3, מה שנקרא, לכל המתרחש, פחות שמה לב להיבטים אישיים שלי, אבל אני מקבלת תחושתית בגוף הרבה רמזים, ומשתמשת בהם לטובת התהליך. כן. ממש מעניין. טוב, ככה אנחנו לקראת סיום, ורציתי לשאול אם יש איזה מסר אחרון, משפט אחרון, משהו שאחרון שחשוב לך להגיד, אולי להדגיש שוב, בהקשר של קונסטלציה משפחתית, משהו שכדאי לצאת איתו מפה. אז אני ממש מזמינה כל אדם שקצת קיבל סקרנות ממה שדיברנו פה, לבוא ולהתנסות בתהליך פעם אחת.
אני חושבת שבאמת ממגוון השיטות שאני מכירה, זו שיטה שמתאימה לקהל הכי רחב שיש, והפקת התועלת היא לאין שיעור מיידית בהשוואה לשיטות אחרות. תודה רבה, מיכל. תודה רבה שבאת לכאן וחלקת את הידע ואת הניסיון, וגם את התשוקה, אני חייבת להגיד שרואים את התשוקה שלך לנושא. אז נהניתי להקשיב, ומקווה שגם אתם נהניתם, וכמו שמיכל אמרה, כדאי להתנסות. אז תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה.